כל ההתכווננות להגיע, היה נדרש אומץ. אז כל הכבוד לכם, כי אף אחת מכם זה לא התחום הטבעי שלה כרגע, והיא לא יודעת מה הולך להיות, כי באמת לא נתתי הרבה אינפורמציה, והיא מסכימה עם עצמה להיות בנוכחות הזאת, וזה אומץ. מה שאנחנו יכולות לעשות ביחד, בסופו של דבר, ישפיע על כל אחת ואחת מכם. על אחת קצת, על אחת יותר, על אחת מטורף, על אחת עצמאית, על אחת במשהו ממש בצפון, אבל על כל אחת תהיה השפעה.